לא פותח. לצלם עוד סרט דחוף. מה סרט? עשינו סרט. סרטון הדרכה להזרקות IM. קום כבר, קום. נדבר על זריקת ה-M. זריקת ה-M היא זריקה לתוך השריר, אינטרמוסקולר. אנחנו נדגים לכם איך מזריקים לתוך שריר הוונטרוגלוטל, שריר העקוז הקדמי. אתם יכולים לקרוא בתדריך לאן אפשר להזריק עוד. לשריר הגלוטל אפשר להזריק בין 1-3 CC, על פי הספרות. אפשר להזריק מגוון רחב של תרופות. אנחנו נזריק נורמל סליין. מה שאנחנו צריכים זה, דבר ראשון, הוראה חתומה. אנחנו רואים פה הוראה בעיקרון עם הוראה עם חתימה של רופא וחותמת, עם החומר הדרוש להזרקה IM Normal Saline 0.9%, 2 CC, תאריך שעת ההוראה. כמובן אנחנו נסתכל על שם ותעודת זהות של המטופל או המטופלת. לפי ההוראה אנחנו מוודאים נורמל סיין שאנחנו לוקחים אותו מהארון, נורמל סיין 0.9%, מוודאים תאריך תפוגה, דבר ראשון. דבר שני, רשום פה 2 CC, יש לנו מזריקים של 2 CC, 5 CC ו-10 CC. יש לנו מחט שאיבה שאנחנו צריכים כדי לשאוב את החומר מהבקבוקון, שהיא מחט יחסית גדולה, זה 18G, זאת היא המחט הוורודה, ויש את המחט הירוקה, שזאת היא המחט להזרקה, כי אם הוורוד זה גדול מדי בשביל להזריק, זה יכאב מדי. בנוסף, על פי הספרות אנחנו צריכים כפפות, על פי נוהל אסף הרופא, אין צורך בכפפות. אנחנו מטבע הדברים צריכים חיטוי של אלכוהול למקום ההחדרה, וחיטוי גם לידיים, אנחנו צריכים לחטות ידיים, צריך כליה לכל הזבל שנעשה, ומאוד מאוד חשוב, פח של מחטים שיהיה לידינו, כדי שנוכל לזרוק את המחט מבלי להידקר או לדקור מישהו אחר. נתחיל עם חיטוי ידיים על ידי ספטול. אחרי שהכנו את הציוד, בואו נכין את המזריק עם התרופה. אמרנו נורמל סיילן, נכון? בידינו את התאריך, בואו נפתח. זה אפשר לזרוק בכליה שהכנו לפח. פותחים את המזרק בצורה סטרילית. זה לפס. מחט שאיבה בצורה סטרילית. סבור. עכשיו, עם מעט אלכוהול נחטא את הפייה של הבקבוק. זה לפח. פותחים את המחט, מחזיקים את הנגרט ככה. דוקרים את הבקבוק ב-90 מעלות, הופכים אותו. מוצאים 2 CC. עכשיו מוציאים את המזרק עם המחט מהבקבוק, מוודאים שיש לנו פה 2 CC, מוציאים אוויר מהמזרק, כמה שפחות בורות שישארו, וזורקים את המחט לפח.
שאני אקח את מחט ההזרקה, חשוב לשמור על סטריליות. ולא. קריאה. וניגש אל המטופל שוב. אנחנו ניגשים עם כל הציוד שהכנו אל המטופל. דבר ראשון, שואלים מה השם. שלום. שלום. תזכיר לי איך קורא לך? ישראל לוי. ניתן לך זריקה, זריקה לתוך השריר, זריקה בטוסיק. צריך גם להסביר למטופל למה אנחנו נותנים את הזריקה הזאת, איזה חומר אנחנו נותנים. כרגע זה הדגמה, אז החומר הוא בעצם נורמל סייל, זה חומר שהוא לא תרופה שאמורה לעזור לו למשהו. חשוב מאוד לשמור על הפרטיות המטופל ולסגור וילונות מסביבו. ישראל, אתה יכול להסתובב? לא כל כך. אז בוא אני אעזור לך, בסדר? תודה. אחרי שהמטופל במוחה נדרשת, יש לנו פה את המגש, בואו נחטא אליהם. חיתנו ידיים. ישראל, אני אחשוף טיפה את הטוסיק שלך, בסדר? טוב. בואו, אנחנו חושפים את המקום שאנחנו צריכים פחות או יותר. לא חושפים מעבר לכך. על פי הספרות, עכשיו, עם היד הלא דומיננטית, אנחנו אומרים לעשות כמו וי כזה. פה בערך הטרוחנטר, לעלות למעלה. יש לנו פה את מקום ההזרקה. ניקח את המזרק והמחט שהכנו מקודם, את הספוגית עם האלכוהול, נחטא את האזור, מהפנימה החוצה. מחכים שזה טיפה יתייבש. אחרי שחיתינו, מחזיקים את המחט מהנגרעת עוד פעם, אם מחזיקים את המזרק טוב, מוציאים את הפקק. בסדר, לא לשחק יותר מדי עם המזרק, לא להתעכב. עכשיו, האזור שחיתינו. מותחים את האור מסביב למקום ההזרקה. ב-90 מעלות במהירות ונחישות קירה. לא עוזבים את המזרק עכשיו. שואבים במשך 5 שניות. מנסים לשאוב או לראות שלא חוזר דם. ואכן לא חוזר. ומזריקים לאט לאט. בערך סיסי בין 5-10 שניות. עכשיו החומר עצמו הספציפי הזה, אם מזריקים אותו, הוא קצת שורף. מה שאנחנו מנסים זה להימנע כמה שיותר מעצב השחייתי, בגלל זה גם מקום ההזרקה עבר לפה. צריך גם לראות את תגובת המטופל להזרקה עצמה, להכנסה של החומר. עכשיו סיימנו להזריק, אנחנו מחכים עוד 10 שניות כדי שהחומר, קצת מהחומר לא יצא כשאנחנו מוציאים את המחט. יש לנו פה ספוגית נקייה כדי לחסות את המקום ברגע שנוציא את המחט. מוציאים את המחט באותה זווית ברגישות ובנחישות במהירות ושמים את הספוגית. המחט כמובן הולכת לקישור את הפח, מנסים בנגרעת, אם הולך טוב מאוד, אם לא הולך, לזרוק את הכל, לא להילחם את זה, חבל להידקר בגלל דבר כזה. זה לפח הרגיל. מה שלומך ישראל? טוב, תודה. בסדר? לא הרגשתי כלום, יש לך יד זהב. תודה, תודה. בוא נעזור לך לחזור אל התנוחה הרגילה. בסדר? טוב, תודה. טוב, סיימנו עם ההזרקה, וידאנו שישראל חזר למקום ונוח לו. עכשיו אנחנו צריכים לזרוק את הזבל שעשינו מהפח, את העד, חשוב מאוד, בואו נראה לכם איך. שעה, אנחנו רושמים מה השעה עכשיו. זה 12-15 דקות, חתימה שלי, וחותמת. זהו. לסיכום, יש לוודא שהתרופה הנכונה ניתנה למטופל הנכון, שאין לו רגישות לתרופות, לשמור על עקרונות האספטיקה, לשמור על בטיחות אישית. למקומות הזרקה נוספים, אם אתם רוצים לדעת, היינו בתדריך, שיהיה בהצלחה. ביי.